מיום שאני אוכלת אקטיבי אני מרגישה הרבה יותר כלילה, הרבה יותר נינוחה. קודם הייתה לי מין תחושה כזאת של אי-נוחות בבטן, ממש מין כבדות כזאת. שאלתי את הדיאטנית שלי מה לעשות עם זה. היא המליצה לי להוסיף אקטיביה לתפריט היומי. זה פשוט עוזר לי, זה מדהים. אקטיביה של דנונה, היחיד עם חיידק הביפידוס אסנסיס המסייע להסדרת פעילות העיכול. אבא, תנחש למה בא לי עכשיו מקדונלדס? אולי תתני לי רמז? כי ההמבורגר של מקדונלדס עשוי ב100% בשר בקר ללא תוספים. אני מבין. הגיעו צעצועים חדשים למקדונלדס, אה? יש דברים מעטים שאני יכולה לתת לילדיי בעיניים עצומות, ואחד מהם שוקולד קינדר. כי בשוקולד קינדר אני יכולה לראות מה יש בפנים. מילוי חלב קרמי וכל הטוב שבשוקולד קינדר משובח, בלי חומרים משמרים ובלי צבעי מאכל. וגם זה קינדר, ביטחון בשבילי וטעם בשבילם. שוקולד קינדר, אפילו בעיניים עצומות. עוד טרי המחבת עוד חמה, עוד לא הספיק להתקרר השניצל, הוא נכנס להקפאה. הנה משהו שחשוב לדעת. הקפאה מהירה שומרת על כל הטוב שבשניצל והופכת עוף לעוף טוב. עוף טוב, שניצל אמיתי מהמשק למקפיא.